geldi. Vefat da in hani. Gel. Trak diye ha. Hake liye var hake. Zulmü po. Miyası tabi kızı ba. O da hakadı. Öyle bir tüm tamam mı? Mişi içeride. Ben adam yelet. Madem şu ne? Terek ama. Anakno yeladim ve anakno sakin mi de terek. איזה שתולים תוסכלים אנחנו נדי? למה? כי היה פה דרך קלה יותר מדי ואנחנו עושים דרך של 7 שעות או, הטלפון נפל לי לקחתי אותו מהיר יותר שי מה? לקחתי אותו מהיר יותר עכשיו בחיים אתה לא תעקוף אותי טוב, טוב רק אם אני לא אפול מהרמפה ורואה לי תקע Hello. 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 עם מי אני? אתה עם מיני? מי זה ניני? מיני. איפה אני יודע מה זה? אה, מיני? אה, אתה כאילו רוצה די! אלה, מה נשמחת? תפסיק אבל! טוב, פעם אחרונה? סליחה לצעקות, וואה, אני משלוע. ילד זבל, תן להרוג אותך. יאללה, ביי. ליי, נאסוף! לא, לא, אל תסיים. איפה אני יודע? כן, אבל אתה... לפחות אל תסיים אותו. אל תשאיר אותי, אל תשאיר אותי על DNF, אל תשאיר אותי על DNF רק. כן, מה ניסית להרוג אותי? איזה קלאסי זה היה? בום, טבע. סליחה על הרעש, חברים, סליחה על הרעש. חכה רגע, נדי, נדי, תראה איך אני מסיים את המרוץ. נדי, אתה מת מצחוק. איך שאתה רואה? אל תעשה את זה. תסתכל עליי. פאק! פאק! סליחה על הרעש. ראיתי. איזה טבע. יאללה, ביי.
התפוצץ. הנה הוא חזר אליהם, איזה דבר, הוא רצה לקחת את המכונית והוא ראה שהיא מפוצצת. סליחה על הרעש, חברים. טוב, יאללה, תודה שצפיתם. תודה שצפיתם, ואם אתם רוצים, שוב פעם אני חוזר על זה. שתוק רגע! עוד פעם אני חוזר על זה, אם אתם רוצים תשלחו לנו בקשות חברות, אני שי GTA 12 ונדב זה אולימן 128 כמו שאתם רואים פה, ותודה שצפיתם, ביי.